דוקטור רונן ברגמן, איש הניו יורק טיימס וידיעות אחרונות, שלום, בוקר טוב. שלום, אלכסנדר. דוקטור ברגמן, אתה משוחח איתנו מוושינגטון, שם אתה נמצא בימים אלה. איך בעצם אנחנו צריכים להתייחס לשני הדיווחים, גם הלבנוני על חטיפת גנרל איראני, גם זה שמגיע על לקיחת דגימת DNA בלבנון? אם אני אגיד שזה נכון, אז יש פה אולי ברגע זו, אם אני אגיד שזה לא נכון, אז... את הסיפור. לא, אני אגיד כך, קודם כל, על הנושא של לקיחת דגימות בלבנון, ההנחת המוצא אומרת שרון ארד, יש הרבה גרסאות, יש הרבה ויכוחים על האם הוא, מתי הוא, מתי רון ארד מת, הוא מת קרוב יותר לנקודת הזמן האחרונה שבה הוא נמצא בוודאות, והגיאוגרפיה של איפשהו בחיים, שזה שנים במאי 1988 בכפר נבי שיט בלבנון, אז יודעים, ומשם הוא נעלם. אז זאת אומרת שהוא מת קרוב יותר לאירוע הזה, גרסה אחת אומרת שהוא נחטף על ידי האיראנים, הוא עבר לאיראן, הוא חזר ללבנון, שבאמת בסביבות 96-97. בכל מקרה מדובר על קבורה בלבנון, חיזבאללה צריך לומר, לאורך תקופה שבין בערך 2005, ניסה להביא הרבה מאוד דברות ממה שחיזבאללה העניין שאלו שרידיו של נווט הנהדר, הדגימות האלה הועברו למכון לרפואה משפטית באבו קביר, כדי למצות מהם DNA, כדי להשוות ל-DNA שנלקח, לדגימות שנלקחו מאמו של רון ארד ומאחיו, כל התשובות היו שליליות. באופן עקרוני, אתה אומר שהוא נמצא איפשהו בלבנון, לכן הבאה של דגימות בלבנון לצורך הפקה של DNA זה לא דבר מופרך, אני לא בטוח שזה המקרה שבו אנחנו מדברים כאן. לגבי הנושא של חטיפת גנרל איראני, שוב, בלי להתייחס לעניין הספציפי, כי זה פורסם על ראי אליום, שהוא עיתון שפרסם בעבר, יצא לו גם לפרסם גם מדויק, אי פעם. אפשר להבין מזה מה אני חושב על אמיתות או האותנטיות של כלי התקשורת, אבל באופן עקרוני, אלה שמאמינים שרון ארד עבר לידיים איראניות, וזה, נגיד, נקרא לזה אסכולה אחת, הם חושבים שאנשים איראנים יודעים מה קרה לו. כלומר, שאם ייקחו איזשהו איראני ויחקרו אותו מספיק, בסוף הוא יספר. לכן הגרסה הזאת איננה על פניו, היא לא מופרכת. האם זה מה שקרה כאן? פה, אני מציע להתייחס לזה, שוב, לא הייתי אומר זה לא נכון, אבל אני מתייחס לזה באותה ספקנות. מה שברור הוא, שמה שאותה פעולה שאיננו יכולים לדבר על מהותה, שעליה דיבר נפתלי בנט בכנסת ראש הממשלה, מראה את המחויבות החלטת. מדינת ישראל תעשה הכל לטובת השבויים הנעדרים. ועל זה צריך אולי גם להגיד, רגע, מה זה הכל? מה זה, איפה הרף הזה? איפה עובר הרף הזה? אמר לי פעם איתן הבר, איש ידיעות אחרונות, עליו השלום, שהיה גם ראש הלשכה של יצחק רבין, זכרו לברכה, שכשיצחק רבין שלח חמים, לוחמי סיירת מטכ"ל, כדי להביא את מוסטפא דיראני מהכפר שלו בלבנון ב-1994, כי מוסטפא דיראני היה בן אדם האחרון שהחזיק את רון ארד, או אנשיו החזיק את רון ארד בבית באותו, בנבי שיט במאי 88, כדי לוודא ממנו ב-94, האם המידע על 88 היה נכון. והם דנו ביניהם, איתן הבר ויצחק רבין, האם זה מדינת ישראל תעשה הכל? ואם נגיד, חס וחלילה, המסוק שבתוכו, אחד מהמסוקים שבתוכם נמצאים לוחמי סיירת מטכ"ל, היה נוגע באיזה קו מתח, או יורים עליו, והיה נופל, והיו נהרגים שלושה. זה אומר שישראל חצתה את הרף הזה. יש כאן דילמה מאוד קשה, והדילמה היא, ומתי עושים יותר מדי, באופן שמסכן דברים אחרים, כדי למצוא פתרון לשאלה, נוראית שמטרידה את קהילת המודיעין, טרגית מאוד, אבל גם איפה הגבול? אנחנו שומעים דיווחים שונים שמגיעים כביכול מתוך המוסד על פעולה מוצלחת, אבל נטולת הוצאות. היו בתוך הארגון גורמים שחשבו שבפעולה כזאת העלות יכולה לגבור על התועלת? הייתי גם מתייחס, נגיד בספקנות, לדיווחים על מה קרה או לא קרה בתוך הארגון, אבל בכל מה שקשור אליי, אני לא בקי בתהליך קבלת ההחלטות שקדם לפעולה הזאת, צריך באופן עקרוני לומר שמי שמקבל החלטה, המוסד יכול להמליץ, כמובן, בלולי ראש המוסד,
המוסד ממליץ אין פעולה. אבל מי שמקבל החלטה בדברים האלה זה ראש הממשלה, בדרך כלל בהתייעצות עם שר הביטחון, ואחרי שכונס מה שנקרא ורש מורחב, שזה פורום שיושבים בו כל ראשי קהילת המודיעין, פלוס רמטכ"ל, פלוס ראש המועצה לביטחון לאומי, שממליצים איך לקבל את ההחלטה. לכן ההחלטה איננה רק בתוך המוסד, אלא יש לה הרבה אנשים אחרים שמעורבים בה. אני מעריך שזה הצורה שבה היא התקבלה, ושהתקבלה אחרי שיקול דעת שנוגע לסיכונים. אבל בתוך הדבר הזה נמצא הדבר שדיברתי עליו קודם. זה דבקות במטרה, היא באמת מקודשת. והרמב״ם אמר, אין לך מצווה גדולה כמצוות פדיון שבויים. זה גם מקודש. אבל מהצד השני, מי שאני אומר מה, כל אחד ואחד עם דעתה ודעתו, אבל צריך גם לשים לב למחירים שמדינת ישראל משלמת. מדינת ישראל, באורך השנים, אני מקווה שקרוב נוכל לספר על זה יותר, שילמה מחירים וסיכונים, ובעולם אנשים מתו מתוך, ונוצר שובל של חורבן והרס מתוך מטרת הלומה הזאת, וגם לזה צריך לשים. אפשר לומר שהפעולות האלה כן מקרבות את ישראל למידע חדש באשר לגורלו של רון ארד? ככל שלדעת שנתון מסוים מוביל לכלום, גם לזה ההגדרה של כישלון היא לא בדיוק מתאימה לסוג כזה של פעולה, כי אתה הולך לפעולה, בסוף רוצה להגיע, נניח, זה לא מה שהיה פה, אבל נניח אתה יודע שבתוך איזושהי קופסה יש פתק, ובפתק כתוב איפה רון ארד, ואתה עושה מאמץ כדי להגיע לקופסה כדי לפתוח אותה, ועשית מאמץ, ובתוך הקופסה אין כלום. האם הפעולה נכשלה? היא לא בטוח, כי יש, ככה אוספים מודיעין, חלק מהחוטים שהולכים, שמושכים אותם, בסוף מגיעים לשום מקום, לכן זה מקרב במובן הזה, שיש נתיב, שיסתכלו עליו תקופה מסוימת, והנתיב הזה יתברר שהוא כלום, שאין בו שום דבר, אבל ככה זה במודיעין. האם זה מקרב אותנו, האם אנחנו היום יותר קרובים לפתרון התעלומה מאשר לפני שנה? נדמה לי שהתשובה על זה היא לא. דוקטור רונן ברגמן, תודה רבה על הדברים הללו, תודה. תודה, תודה לכם.